אמר לי, תשמע, תבוא 5 דקות, נעמוד בכניסה, בדרך שאנחנו מגבעת שמואל, הולכים לרמת גן, לסנוקר, אז נעצור שם 5 דקות, שם תראה, ואחרי 5 דקות נצא ונלך. בשבילי, אמרתי לו, אם אתה מבקש, 5 דקות ואנחנו יוצאים. הבית שגדלתי פה זה בעצם בית בגבעת שמואל, בית דתי-לאומי, דתי-לאומי, מה שנקרא לייט. אני הבן הגדול, יש מתחתיי שתי אחיות, וככה הייתי בממלכתי דתי, ואחר כך בישיבה תיכונית כפר רואה, אחר כך במכינה קדם צבאית, ואחרי זה בצבא, בקרבי, וזה היה המסלול, מה שנקרא דתי-לאומי. היהדות מבחינת מה שספגתי, זה התבטא ב-95%, אפשר לקרוא לזה סביב הציונות, המדינה, ארץ ישראל, ואנחנו ננצח, ואנחנו נכבוש, ואנחנו ניישב. בזה היה הפוקוס. והחלק הזה של התורה והמצוות, זה היה הנושא השולי. כן, אנחנו עושים ככה ועושים ככה, ומניחים תפילין, והולכים לבית הכנסת בשבת וזה, אבל הקדוש ברוך הוא שנמצא ביום יום, זה לא בא לידי ביטוי בצורה אפילו לא נקרא לזה, אפילו לא מינורית. לכאורה, אם יש תורה, אז התורה היא דבר שמחייב. אין כזה דבר לברך פעם כן ופעם לא. אין כזה דבר פעם אחת לעשות מצוות, פעם אחת לעשות עבירות, שהן ודאי עבירות, שאין שום ספק לכולי עלמא שהן עבירות. ואתה חי ככה בסתירה כזאת, שכן, אנחנו דתיים ועושים מצוות. מצד שני, ידעתי שאנחנו לא מהדתיים החזקים, אני לא מדבר עוד על החרדים, אבל ואתה חי ככה בתוך שקר שהוא ממשיך, ואין לך זמן גם לחשוב על זה, כי לשנייה אחת מתעוררת איזושהי מחשבה בכיוון של אם השם הוא אלוקים לכו אחריו, אם הבעל הוא אלוהים לכו אחריו, אז מיד המחשבה הזאת מתבטלת ב-60 בכל השצף והרצף של החיים והחברים, ויש לך לימודים, ויש לך בגרויות לעשות, והולכים לטיול, והחבר מתקשר, והיום הולכים לכאן, והיום הולכים לשם, והנה היהדות ניצחה, שניצחנו במשחק כדורגל, במשחק כדורסל. זה מה שהתבטא היהדות. הניצוץ הראשון היה דבר מאוד מעניין. היה לי חבר שהיה חילוני, והוא התחיל בתהליכים של לחזור בתשובה. והחבר הזה אמר לי, תשמע, יש כל יום רביעי שיעור בפרדסקת של הרב דניאל זר, כדאי לך לבוא לשמוע, זה משהו מאוד רציני. אמרתי לו, עזוב, זה לא... מה זה נוגע אליי, לא בשבילי? הוא אומר לי, לא, זה משהו עוצמתי, כדאי לך, הוא היה בתהליך תשובה. ואני בכלל לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. אמר לי, תשמע, תבוא 5 דקות, נעמוד בכניסה, בדרך שאנחנו מגבעת שמואל, הולכים לרמת גן, לסנוקר, אז נעצור שם 5 דקות, שם תראה, ואחרי 5 דקות נצא ונלך. בשבילי, אמרתי לו, אם אתה מבקש, 5 דקות ואנחנו יוצאים. אנחנו שם לשיעור שלו, וחמש דקות האלה ממש ככה הרשימו אותי, העוצמות, וזה תפס אותי, וככה סימנתי לו שבסדר נשאר עד הסוף. אחרי זה הוא אמר לי, הגענו לסוף, בוא נלך לבקש ממנו ברכה. הגענו לבקש ברכה, ואמר לי, אתה מכיר את הרב בחר מגבעת שמואל? אמרתי לו, לא. אמר לי, אתה צריך ללכת להכיר אותו. מחורת הגענו שם, הוא התפלל מנחה. הגשתי אליו, אמרתי לו, אתה רב בחר? אמר לי, כן. אמרתי, הרב דניאל זר שלח אותי שאני אכיר אותך, אז הרב אמר, באתי. אמר לי, טוב, בוא נשב, בוא נלמד. פתח גמרא, והתחלנו ללמוד. והיה לי כיף, והיה לי נחמד, והיה לי מאוד מאוד מעניין. אז הוא אומר לי, היה כיף ללמוד ביחד, תבוא גם מחר. אז הגעתי מחרת, וככה הגעתי עוד יום ועוד יום. המהפך הגדול קרה בעצם בישיבת קריאת מלאכי של הרב עמית. הרב בחר ככה שיותר ויותר קירב אותי ולמדתי ונתן לי להרגיש שהיהדות זה משהו הרבה יותר רציני ולא איזה תחביב, אלא יש מצוות, מברכים, זה משהו יותר עוצמתי. אמר לי, לך לישיבה, תראה, אולי תרצה, אולי תאהב, אתה מאוד אוהב ללמוד גמרא, לך לשם, לא ידעתי מה מחכה לי אפילו. ושהגעתי לישיבת קריית מלאכי, באמת שקיבלתי שם שוק רציני מהעוצמות.
ופשוט רציתי להישאר שם. ראיתי את התפילות בכוונה, אז ראיתי באמת מדברים עם בורא העולם, מדברים עם הקדוש ברוך הוא, ופה נמצאת האמת, פה נמצאת התורה, ושם היה מהפך הרציני כבר בהמשך בכל הנושא של השקפה, ודרך העולם החרדית צמחה משם. התובנה הכי חשובה שהייתה לי, זה שבאמת יש כזה מציאות שאדם יכול להשתנות. אדם יכול לחזור בתשובה, ובעצם גם אני יכול להשתנות ויכול לבחור דרך חיים אחרת. המהלך הזה של אברהם אבינו, של לך לך מארצך ומולדתך ותביך, זה לא איזה סיפור שהיה על אברהם אבינו, אלא זה הנה, אנשים בדורנו עושים את זה ועושים את המהפך. התובנה הזאת שנפגשתי בישיבה באנשים מאוד מאוד רציניים, שחוזרים בתשובה ובוחרים להם דרך חיים, ושאפשר להשתנות, התובנה הזאת שבאמת האדם יכול להשתנות, ברגע שהבנתי את זה, אז האתגרים נהיו מאוד מאוד גדולים. כי כשאתה מחליט את זה בינך לבין עצמך, ואתה לבד חי עם עצמך, זה קל. אבל ברגע שאתה כל כך קשור לסביבה שלך, להורים שלך, לחברים שלך, ובמיוחד שזה היה האתגר הכי גדול, החברה שהייתה לי אז, מאוד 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 קרובה, שהיום היא אשתי היקרה והאהובה, זה היה אתגר מאוד מאוד לא פשוט. כאילו, ההורים שלי ניסו בכל דרך אפשרית להשפיע עליי, לרדת מהעץ, מה שנקרא. וגם הייתי בשנה האחרונה של השירות בצבא בקרבי, וזה מקשה מאוד מאוד, זה אתגר מאוד מאוד קשה, אבל כשאתה הולך עד הסוף, אז הקדוש ברוך הוא איתך, ו... באמת הוא הראה לי את הקריאת ים סוף האישית שלי ופתח לי את הדרך להתקדם, והכל הכל בסופו של דבר הסתדר עם כולם בצורה הכי טובה, אם זה עם ההורים ואם זה החברים ואם זה הצבא, ובעיקר עם אשתי שבהמשך גם כן חזרה בתשובה, והיום אנחנו נשואים עם ילדים טובים וצדיקים ברוך השם. כשאני מסתכל על היהדות היום בראייה האמיתית והנכונה אחרי בחירה והתובנה ולימוד מה זה יהדות באמת, ולא מה שהרגילו אותי מגיל אפס שככה זה, אז ודאי שהיהדות היא דבר מאוד מאוד עוצמתי. זה העניין הכי נותן לפניכם את המוות ואת החיים, את הטוב ואת הרע, הוא בחרת בחיים, אני רוצה לטיב, רק זה חייב להיות בצורה כזאת שלא יהיה בחינם ובקלות, כי אז זה לא תרגישו באמת את הטוב האמיתי, אבל שברגע שקיבלתם תורה ומצוות ואתגרים, ואתם תבחרו בזה, ואתם תרצו את זה, ואתם תעשו את זה מרצונכם החופשי, אז השכר וההנאה תהיה אמיתית, כמו שהמסיעת השם מתחיל. אדם לא נברא אלא להתענג, זו המטרה שלה, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. ובעצם התענוג האמיתי הוא בעולם הבא, העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא, אז ודאי שהיהדות זה קודם כל האפשרות שהקדוש ברוך הוא נתן לעולם להיטיב. כמובן מעבר לזה, ללמד קודם כל את כל עם ישראל ואת כל העולם כולו, ועל ידי זה באמת נזכה לאושר נצחי לעולם ועד. היום, קודם כל אני בעצמי משתדל לקיים את המצוות בצורה הכי טובה שאני יכול, ללמוד תורה הכי טוב שאני יכול, אבל זה לא מספיק. אז אני באמת משתדל לקחת את הטוב הזה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי ופתח לי את העיניים, להעביר הלאה כמה שאני יכול. מתעסק הרבה בקירוב. זה נוגע בכמה תחומים. פתחתי עמותה שנקראת פרויקטים חינוכיים יומם ולילה. זה מקום שאפשר להגיד שיעורים, יש חדרים כאלה שאפשר להגיד שיעורי תורה ולהפיץ את זה אחר כך, חופצים את זה באתר שנקרא אתר בינינו, שהולך לכל העולם כולו, ואנשים בכל העולם מתחזקים בכל מיני רמות, כל אחד יש את השיעור שהוא מתחבר אליו, הוא אוהב אותו. היה פעם איזה מישהו מסיביר ששלחנו שיש איזה רב, שהוא נהיה הרב שלו בזכות הדבר הזה, וזה מפיץ תורה בכל העולם. אנשים לוקחים מסרטות, מסרטים שורים מביאים לנו, או שבאים להגיד אצלנו בחדרים שלנו, וזה הפצת תורה בכל העולם. יש לי מדרשה שפתחתי, מדרשה לבעלות תשובה, מדרשת ראו באורי, שברוך השם ברוך מאוד מאוד מצליחה, עם צוות נפלא, רבנים ורבניות מהשורה הראשונה, מנהלת מיוחדת, ובנות מאוד מאוד איכותיות שבאות ועושות את התהליך הזה עד ההקמה של בית יהודי, וזה מדהים. יש לי ארגון שנקרא מקרוון, זה בעצם קבוצות שמגיעות לשבתות בבני ברק, אם זה התחיל במכינות קדם צבאיות, חילוניות ודתיות לאומיות, אבל זה מאוד מאוד התפתח לתיכונים וקבוצות נוער,
המון המון. מגיעים קבוצות לשבתות בבני ברק. שבת מלאה עם לוז נפלא, שבעצם יוצאים מהשבת הזאת עם שבירה של כל הסטיגמות על הציבור החרדי. והם מתקרבים, והם מתקרבים, והם שומרים על קשר עם משפחות, והם רוצים עוד... מבקשים ממני את הטלפונים של הרב ההוא שלא הספיקו לדבר איתו, והרבנית הזאת, וככה וככה נוצר הרבה הרבה דברים שגורמים להרבה קירוב. בעקבות זה, בעקבות השבתות האלה, גם חיברתי חוברת ספרון שנקרא כוזרי של זמננו. זה בעצם, אמרתי שיהיה שאלות ותשובות שבמשך השבת אתם לא מספיקים לשאול את כל השאלות ולקבל את כל התשובות, קבלו איזה צדה לדרך שגם חזרה על מה שהם שמעו, וגם מה שלא הספיקו. מסתבר שזה מאוד מאוד תפס גם בציבור החרדי, והמון המון חרדים שפנו אליי שזה מאוד עזר להם בהשקפה ובאמונה ובכל היסודות האמונה, ולא ככה זה, אלא באמת הסברים מאוד מאוד יפים ופשוטים. ורבנים מאוד מאוד גדולים אמרו לי שצריך להפיץ את זה לציבור החרדי, שכל בחור צריך לקרוא את זה. אז בעצם אם אני מסכם את איפה אני היום, אז באמת קודם כל לעצמי משתדל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה הפרטית, אבל עם שקיבל תורה בהר סיני, בתפקיד שלו להיות אור לגויים וללמד את כל העולם את התובנה הזאת שהקדוש ברוך הוא רק רוצה להיטיב לנו, אז באופן הפרטי אני משתדל לעשות את זה בצורה הכי טובה שאפשר.